בוקר טוב עולם. מה זה לכבוד? אוהו, איזה גשם. ברקים, רעמים. אני יוצא ככה מהבית, לכיוון האוטו. מה אתה רוצה? אני רוצה להסביר את השוטך, אני רוצה לעשות את זה. מה זה, אפילו יותר חזק ממה שהיה ביום שישי. והחתום שלי בחוץ, אני לא אוהבת את זה. הוא פה בטח מסתתר ממנו. מאמי, בוא, טוב.